קובי? ביי. וגם טלפון אמר, כמעט חרידמו, נקב בהודה חרידמו. אתה באחלי, אוכי. הנה, אם תהונו המסר שית, דגעה, כשלוק חמפול רואינה כאיסטן קריזיס, אני גפתא. נגמר עם טלפון הבפורשום בו אברדנה. בעד בפורש טלפון תוך. אני לא בפורשום, אם תהונו רגיל לפתן דעקו. אין לו רדיו על שם, ג'וב יוזן בזנו. אני עמדה זנג בזה? היא מת אומן, אומרו שם מת אומר רדיו זנג בזנו, רדיו דפורש דה במונם שואל בייסט. אלו! אלו? מה רמת גוש מכנו, גב זני. אז סלום עליכם עקה. ובואו עליכם ברסלום. המשל רדיו עם ברוזל? בלי, בלי. עקה ג'ול מות הרדיו פגח דר קוראי. משתרים את הרם. גפו היה חלק גב נזלי שמור את המום ג'וברי גוש מכנה. נה, נה, ברו איך כמה פגח גותום, כמה פגח היה טלפון דורום, וגם פגח בפורשום שעה. בורא אוכה. מה רמת גב זני, טלפון אתון צ'י דורה? מה צ'י דורה אין הסורת גידה גם, מה צ'י דורה, טלפון אומסעת ואוי זה עקה. אמא צ'י דורה, בסור חוב. וייבר דורה, בלו דר, וייבר. וואי, אימו דורה. אימו נשקיע בו. בלו דר, אימו מנה אימו. כמה הוא חילה, שאני מפעם אומרו סיגר. בסור חוב, בלו דר, גושקו. שרויית שחילה, שרוייתום. סער, תום בו מונחמו רדיו תום. אומה כי שרויית מתושתום, טלפון מדע פרוש נמונדום.